ברוכים הבאים שוב לפרק נוסף בסדרה שלנו דיבור צפוף. שמי דורמן, מי שלא מכיר אותי, אני ראש תחום ה-SEO בחברת קבוצת אנגורה. כמו שאתם רואים, אנחנו מצלמים במקום חדש, המשרדים של אנגורה מדיה. כן, נוראי. בכל מקרה, היום מה שאני הולך לדבר איתכם זה משהו שדיברתי עם איזה כמה אנשי SEO והם אמרו לי, תקשיב, יפה מה שעשית לגבי היום בחיי מקדם אתרים, זה יפה, זה אופטימי, זה נחמד. אבל איך מקבלים את הלקוח עצמו? זאת אומרת, היום אני מלמד גם תלמידים, ותלמידים אומרים לי, סבבה, אני יודע און-סייט, אני יודע אוף-סייט, הבנתי איך עושים SEO. אבל כשמגיע לקוח והתחלתי, למה אני ניגש קודם? אז אמרתי, אני אעשה קצת סדר בעניינים, לגבי בכלל איך מקבלים לקוח ל-SEO. אז בואו נתחיל. אחד, ההיכרות. למרות שאתם לא עובדים בחברה הזאת שאתם מקדמים כרגע עם הלקוח שלכם, אבל אתם חייבים להיות כמעט כמין המניין. ואני אסביר, אתם צריכים לדעת מה העסק מוכר. האם זה יותר עניין של לידים, זאת אומרת אולי זה איזו אפיליאציה מאוד גדולה, אולי איזו סוכנות כלשהי, או שמא מדובר באמת במוצרים, והוא מוכר באמת מוצרים שיש לו באתר, או יכול להיות שיש לו מוצרים בחנות הפיזית שלו, איפשהו ברחבי הארץ, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים להימדד על משהו, אנחנו צריכים להראות משהו, ותכף אני אסביר לכם. כמה זמן העסק קיים? כלומר, באמת, האם זה עסק שנולד אתמול, ואף אחד אולי גם לא מכיר אותו בחוץ, בארץ, זאת אומרת גם זה יהיה יותר קשה מן הסתם שיתופי פעולה כאלו ואחרים, להחלפות קישורים או משהו, אבל כמה זמן בכלל העסק קיים? יכול להיות שגם קיים מעל 2 עשורים, ואז גם הרבה יותר קל, כי גם האסטרטגיית תוכן שלכם היא הרבה יותר קלה. כי אם הלקוח שלכם נחשב אוטוריטה בתחום, הרבה יותר קל ליצוק תוכן גם באתר שלו וגם באתרים שאתם קשור החלפות קישורים, או באתרים קצת יותר גדולים וכן הלאה. האם הוא קודם בעבר? מעבר לזה שאנחנו רוצים לדעת האם נעשתה כלשהי, עבודה כלשהי של SEO, האם השיגו לו קישורים, האם עשו לו כבר אופטימיזציה, האם כבר שינו לו פעם אחת את מבנה האתר, במיוחד בשביל ה-SEO, מעבר לזה אנחנו רוצים גם לדעת האם הוא נענש מתישהו. זאת אומרת, יכול מאוד להיות שקיבלנו עכשיו אתר שבכלל אחרי ענישה בגוגל, יכול להיות שבכלל שיש לו איזה עדכון פינגווין מאוד קשה שפגע בו ובגלל זה הוא לא במיקומים, והוא מבחינתו, אני לא במיקומים, אני צריך שתקדם אותי. אז כמובן שאנחנו רוצים לדעת את זה, ויש לכם את האמצעים לבדוק אותם, החל מה-Search Console עצמו, עד לרמת המג'סטיק, לראות מה, מג'סטיק, Hrefs, whatever, איך שאתם משתמשים, לראות אם יש באמת איזה בעיות שאנחנו אולי צריכים, כדאי שנעלה עליהם, וכמובן, לשאול את הלקוח, תמיד זה מאוד מאוד חשוב, לפני שאתם רצים לבדוק בכלים שלכם. האם זה אתר חדש? מעבר לזה ששאלתי כמה זמן הוא קיים, האם העסק חדש, האם האתר חדש? כי בסופו של דבר, גם אם העסק קיים כבר 2 עשורים, והוא הדבר הכי טוב שקרה בעולם הניתוחים פלסטיים, או לא משנה מה, האם באמת האתר עצמו נולד לפני יומיים? זאת אומרת, יכול להיות שזה בכלל אתר שאתמול קם? אם כן, גוגל לא מתייחס לזה אותו דבר כמו שהוא מתייחס לאתר ותיק. אנחנו צריכים לזכור את זה. יכול להיות שפעולות שלנו לא יהיו ישירות דברים הכי גבוהים, וישירות לעשות אופטימיזציה מטורפת לאתר, כי האתר הזה רק קם, וואו, תירגעו, קחו את הדברים באיזי, אחרת גוגל ייקח עליכם צעדים קצת פחות כיפים. האם האתר מחודש? כלומר, האם זה אתר חדש שקם, והיה לו כבר אתר לפני זה? לפני שאתם מתחילים SEO כלשהו, פעולת SEO כלשהו, אתם צריכים באמת לדעת האם הפעולת SEO כלשהי, האם באמת הוא כבר עבר מאתר אחר, זאת אומרת, האם יש איזה הפניות 301 מאתר ישן? האם יש בכלל הפניות מאתר ישן? הרבה מאוד חברות בניות אתרים היום, אין לי שום דבר נגדם, או נגדכם, אם אתם חברה בניית אתרים, הכל בסדר, שיהיה לכם המון בהצלחה במה שאתם עושים, אבל חברות בניית אתרים לא תמיד מבינות ב-SEO, ופה הקורלציה לפעמים לא באמת מתממשת, ואז מה שקורה, הם פשוט בנו אתר חדש, וכל האתר ישן הלך לים. אנחנו צריכים לדאוג שה-URLים הישנים, אם הם לא אותם URLים באתר החדש, לפחות שיהיו הפניות 301 מהכתובת הישנה לכתובת החדשה. זה משהו שאנחנו דואגים לזה. כמו שאתם רואים, זה הדבר הכי מודגש כאן, זה רק בגלל שזה טוש חדש, אין לזה באמת שום משמעות. דבר אחרון, מהי הצלחה בעיניך? כלומר, בסופו של דבר אתם מדברים על לקוח והוא צריך להגדיר משהו ככל הכבוד. ואתם צריכים בעצם להגיד לו, הצלחנו, לא הצלחנו, לא משנה כרגע לאיזה תהליך אתם תרוצו איתו, לכמה זמן, מהי הצלחה בעיניו? יותר טראפיק לאתר? המיקומים, הוא פשוט רוצה יותר מיקומים? האם בכלל הוא רוצה יותר לידים? זאת אומרת, האם פשוט אומר, לא יודע, תעשה מה שאתה רוצה, אני רוצה למכור יותר מוצרים, אני רוצה לקבל יותר פניות.
ובשביל זה לפעמים יש דברים אחרים. כי בסופו של דבר, מעבר לכל הטראפיק שאתם תביאו לו ברמת ה-SEO, תמיד אפשר להביא טראפיק חדש בכלל, לא מהמיקומים בגוגל, אלא משת"פים שאתם תיצרו לו. ומשת"פים חדשים תוכלו להביא לו באמת לקוחות אולי יותר מתעניינים. אולי עם איזה כתבות PR, 2-3 בכתבות באתרים גדולים, יכול מאוד להיות שיביא לו את רוב הטראפיק ואפילו יצליח למכור מוצרים, גם אם הוא עדיין לא במיקומים שהוא צפה אותם. אז מן הסתם הצלחה זה משהו מאוד מאוד חשוב, כי אתם צריכים להגיע למצב שהלקוח יודע בדיוק מה הוא רוצה ממכם ומה אתם הייתם רוצים לתת לו בחזרה. אני עובר הלאה, מחקר מילים, מחקר מתחרים, די פשוט, זה דברים שבטח אתם כולכם מכירים. צריך לעשות מחקר מפתח. צריך לדעת מה הביטויים שהלקוח רוצה שאנחנו נקדם, ומה הביטויים שבעצם שווה לנו לקדם. אבל אחרי הכל, מה הביטויים הנכונים ל-SEO. כלומר, התהליך ה-SEO הוא לא רק להגיד, אוקיי, לצורך העניין כתבתי פה איזו טבלה, בדרך כלל ככה הטבלה שלי נראית, הביטוי הגדלת חזה, סבבה, יש לו 2,900 חיפושים, נכון, לפי מה שבדקתי בחודש, אנחנו ביוני, מה שבדקתי במאי 2016, יש לו 2,900 חיפושים, ומתיחת פנים, הביטוי מתיחת פנים, יש לו 720 חיפושים. ההיגיון אומר, בואו נרוץ עם הביטוי הגדלת חזה. עכשיו, אתם צריכים לזכור, הלקוח ברוב המקרים, מה זה ברוב המקרים? בכל המקרים הוא צריך להגיד לכם מה יותר חשוב לו, בשביל זה הטבלה שלי נראית ככה, שימו לב. הטבלה שלי היא מתחילה מה הביטוי בעצם שאנחנו רוצים לקדם, מה הנפח החיפושים החודשי שלו הממוצע בישראל, ומה ציון הלקוח. כלומר, אני שולח לו את כל הטבלה הזאת עם כל הרובריקה של ציון הלקוח ריקה. למה? כי אני אומר לו, אוקיי, יש הגדלת חזה 2,900, יש מתיחת פנים 720. מה יותר חשוב לך? ואני אומר לו, אתה יכול לכתוב לי 10 מתוך 10, כל אחד מהביטויים. שים לב, אתה יכול לכתוב לי רק 10 פעמים 10, 10 מתוך 10, רק 10 פעמים 9 מתוך 10, וכן הלאה וכן הלאה, אולי אפילו פחות, אולי יותר. אתם תחליטו, לפעמים זה בהתאם למספר הביטויים שאנחנו מחליטים שאנחנו רצים עם הלקוח. אבל בסופו של דבר, קרה לי מקרה, משהו מאוד, בדיוק כמו שאתם רואים כאן, שלקוח אומר, הגדלת חזה זה טוב ויפה, זה 2,900 חיפושים, זה הרבה מאוד כסף, אני לא אוהב את הניתוחים האלה, תעזוב אותי, זה כאב ראש מטורף, אני רוצה כמה שיותר להתקדם על הביטוי מתיחת פנים. נכון, זה 720 חיפושים, אני יכול להגיד לכם שהדוגמה הזאת שנתתי, היה לי משהו קצת יותר קיצוני, שלא חשוב כרגע מה הביטוי, אבל הוא היה פחות מ-50 חיפושים בחודש. תקשיבו טוב, 50 חיפושים בחודש, הוא אמר לי, את זה אני רוצה במקום הראשון. אמרתי, תקשיב, יכול מאוד להיות שאולי מן הסתם יהיה לנו יותר קל להגיע אולי, כי אין כזאת תחרות. אבל אתה יודע, יש יותר חיפושים, לא מעניין אותי, אני לא רוצה הגדלות חזה, אני לא רוצה ניתוחי אף, זה לא משנה לי. יותר חשוב להתמקד בביטוי ההוא שהיה. ובסופו של דבר, אחד הדברים שבאמת גילינו, שיצא לנו דברים מאוד מאוד פשוטים, כמו בכל אתר, עיקרון פרטו. 20-80, 80-20, מכירים, דווקא מ-20% הלקוחות של הלקוח מגיעים 80% מההכנסות. ולפעמים מה זה לפעמים? אנחנו תמיד צריכים להקשיב קודם כל ללקוח. מה הוא מעדיף, באיזה ביטויים הוא מעדיף להתקדם, ואיזה דברים הוא אומר, עזבו אותי, לא מעניין אותי. אם אני אתקדם זה טוב ויפה, אבל אני פחות רוצה את זה. אז ציון לקוח לדעתי זה משהו שכדאי לשים דגש עליו, כי זה עושה הרבה מאוד סדר לכל התהליך. דבר נוסף, מה המתחרים חזקים? במחקר המתחרים, מעבר ללראות מה קורה להם באתר, איך האונסייט, איך האופסייט שלהם, מכל הדברים האלה הייתי רוצה לדעת גם איפה נקודות תורפה שלהם, מה הם חזקים, מה הם חלשים, כדי לדעת איפה כדאי לי קודם כל להגיע למצב שאני מיישר איתם קו, ורק אחר כך אני עושה את האקסטרה מיינד שלי כדי באמת לעבור אותם. תכנון היררכיה וחלוקה לנושאים, בסופו של דבר יש לנו הרבה מאוד ביטויים, ואנחנו מגיעים למצב שהאתר שלנו הוא כמו משולש, הייתי אומר פירמידה, אבל אני לא אוהב את המילה הזאת, אתם יודעים למה? כמו משולש, זאת אומרת, בסופו של דבר כאן זה עמוד הבית, ועמודים פנימיים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, אתם צריכים להגיע למצב שהביטוי, והדברים הכי חזקים, והדברים שהוא הכי רוצה לקדם, כמו מתיחת פנים, לא יכול להיות במרחק של 4 או 5 הקלקות מעמוד הבית. אתם רוצים שזה יהיה במרחק אפילו הקלקה אחת, אם לא ברמה של בתפריט הראשי כבר. עכשיו, אני יכול להגיד לכם שהרבה מאוד מבנים של הרבה מאוד אתרים, בסופו של דבר אין מה לעשות, צריך לשנות למען הביטויים האלו. אז נכון שזה לא תמיד הגיוני שכתוב עמוד הבית, ראשי, מתיחת פנים, זה לא כזה הגיוני, אבל כן כדאי לעשות את זה בצורה כזאת שאולי בתוך עמוד הבית, יותר דגש על זה, לכתוב על הצלחות שהוא עשה בנושא הזה, יכול להגיד לכם שזה עושה פלאים. חשוב מאוד לתכנן כבר את ההיררכיה ואת כל החלוקה לנושאים שאתם רוצים, עם כל התכנים שצריך לחזק גם באתר. זהו, זה לגבי השלבים הראשונים. השלב השלישי הוא שלב האופטימיזציה. אופטימיזציה כבר זה קצת יותר מוכר לכם.
אנחנו פה כבר יותר מדברים על מה אנחנו עושים בפועל על האתר. עכשיו אני כותב לכם, קודם כל, מה הם הכשלים הבולטים. שימו לב, מבחינתי כל צ'קליסט בסופו של דבר נראה כך. כלומר, הכל עולה כסף. הכל עולה כסף. חלק מהחברות, הלקוחות שלכם, יכול מאוד להיות שיגידו לכם, תקשיב, יש לי בנק שעות מצומצם מאוד מול חברת הפיתוח שלי, אז בוא תשתדל, קודם כל תגיד לי את הדברים הכי חשובים שבלעדיהם אנחנו לא נוכל להתקדם, ורק אחר כך תגיד לי מה הדברים הנוספים. אז לכן מאוד מאוד חשוב להגיע למצב שקודם כל אתם אומרים מה הכשלים הבולטים. טייטלים, דסקריפשנים, קיוורדים מפוצצים, H1, יש H1, אין בכלל, יש יותר מדי H1. חשוב מאוד קודם כל לעשות סדר ולהגיד קודם כל מה הדברים הבולטים שאני רוצה לטפל בהם. בגדול, חשוב מאוד לתעדף. אחרי שתעדפנו ונתנו את זה ללקוח, כי בסופו של דבר זה עולה לו כסף, לא משנה מה מתכנתים, פנימיים, חיצוניים, יש להם גאנט פיתוח ויש להם את הזמן שלהם לעשות דברים, בואו ניתן את הדברים החשובים. אחר מכן, הטמעת מחקר על המבנה, זאת אומרת, המבנה הזה בעצם שדיברנו, אנחנו לוקחים את המחקר המפתח וצריכים להטמיע אותו במבנה, שברוב המקרים זה אפילו לשנות את התפריט הראשי, לשנות את התפריטים הפנימיים, פוטרים שכל אחד איכשהו פתאום יוצר לו איזה 400 קישורים שם, אז מן הסתם אנחנו צריכים להתחיל לצמצם את הדברים האלו. אז אחרי שהטמענו את המחקר, אנחנו בונים לעצמנו אסטרטגיית תוכן. אנחנו אומרים ללקוח, אוקיי, יש לך עכשיו בלוג, יש לך מה חדש, תספר לנו קצת דברים שאתה יודע על התחום שלך, בואו נפתח את האתר קצת, ואנחנו מתחילים להגיע למצב של, אוקיי, אנחנו החלטנו שמעלים 4-5 מאמרים בחודש לאתר. חיזוק נקודת התורפה. זוכרים, אחד הדברים שאמרנו על המתחרים שלנו, אנחנו מאוד רוצים לדעת איפה הם עומדים היום, מבחינת אונסייט או אופסייט. בואו ניישר איתם קודם כל קו, כי אם האונסייט שלהם מדהים, ואין להם כל כך אופסייט, אין להם כל כך הרבה קישורים, אז קודם כל בואו נגיע למצב שגם האונסייט שלנו מעולה, ואחר כך בואו נשיג את האקסטרה מייל הזה, שזה קישורים חדשים וטובים יותר כמובן ממה שיש למתחרים. והדבר הנוסף והאחרון, מה הם הכשלים השגרתיים? אנחנו מאוד חשוב לנו לדעת גם ברמת האופטימיזציה אילו דברים יכולים לצוץ לנו ואנחנו צריכים לשים עליהם עין. שזה יכול להיות כמו עמודי 404 או תגיות שמתחלפות, שכפולים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם. אז מן הסתם זה דברים מאוד מאוד חשובים שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לשים אליהם עין ברמה השוטפת. שעכשיו אני מגיע לזה, מהי שגרה? מהי שגרה בסופו של דבר מבחינת המקדם? כי כמו שאמרתי, כמו שעשיתי כבר את הפוסט שלי של איך נראה יום בחיי מקדם אתרים, מאוד חשוב לנו להגיע למצב שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים בשגרה. לא רק להגיד, אוקיי, עשיתי את כל הדברים החשובים, מה אני עושה עכשיו? עוד פעם, אני משיג קישורים, זה לא אמור להיות ככה. אז בואו נדבר קצת על השגרה. השגרה זה א', העלאת תוכן לאתר, העלאת X, כל פעם אנחנו צריכים לקבוע איזה מספר ולהגיד, אוקיי, העלאת 4, 5, 7 מאמרים בחודש, תלוי בגודל האתר, אם זה אתר משרות אולי, אז להגיע למצב שאוקיי, אם יש לו X משרות שהוא מעלה כל חודש, חשוב מאוד לשים לב לזה ולשים מאמרים באתר שיקשרו לכל המשרות החדשות וידברו על זה, אולי יש תחומים חדשים, חשוב מאוד להיות באמת, שים עין, אין מה לעשות. באמת לדעת איזה תוכן אנחנו רוצים להעלות לאתר, אחר כך בניית מערך קישורים, כן, צריך לעשות אוף סייט, אין מה לעשות, אין מי שלא מדבר על זה, ג'ון מיולר, כל ההנגאוט של גוגל, אומרים את זה עדיין אותו דבר, צריך לעשות קישורים. זה אחד עדיין הפרמטרים ל-SEO, גוגל כן אוהב את הבאז הזה שמגיע מאתרים חיצוניים, מאוד חשוב לנו להגיע למצב שאנחנו כן בונים איזה פרופיל קישורים, וגם קבוע, אל תעשו אף פעם, אני ראיתי הרבה מאוד אתרים שמתחילים לקדם אותם, ופתאום יוצרים כזה גרף כזה, ופתאום איזה 200 קישורים, ואז ממשיכים, ואז עוד פעם עולים. אל תנסו לעשות בכוח דברים שהם מניפולטיביים. נכון, לא כל כך קשה, לא כל כך קל, להשיג קישורים סתם ככה מהאוויר, אבל בטח שלא להשיג פתאום את כל ה-30-40 קישורים שאתם יכולים לעשות ללקוח, ואז להתקדם, לא בריא אף פעם. בנוסף, שיפור CTR בתוצאות מקודמות. מה הכוונה למי שלא מכיר? ב-Search Console או Webmaster Tools, איך שתקראו לזה, יש לנו תוצאות מקודמות, יש לנו כבר עמודים, זאת אומרת, כבר, כמו שאמרתי, זה שגרה. אחרי 3-4 חודשים, כבר 5 חודשים, אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מתחילים להיות ממוקמים. מקום רביעי, מקום שביעי, אולי מקום ראשון. אז האם המקומות האלה שהצלחנו להשיג ללקוח, האם הם באמת מקבלים את ה-CTR הנכון? ה-click-through rate, מה שנקרא? האם יחס ההקלקה הוא באמת נכון? אומרים שבדרך כלל מקום ראשון בגוגל צריך להשיג בסביבות ה-30% הקלקה. עכשיו, אם יש יותר מדי הגוגל לוקלס שעולה, ואם יש יותר מדי מודעות ממנות, יכול גם להגיע ל-20%, אולי אפילו פחות. אבל חשוב מאוד לדעת
האם אנחנו מצליחים להגיע לרמה ממוצעת של CTR לתוצאה שלנו? אם לא, צריך לשנות להם משהו, אולי הטייטל לא טוב, אולי הדסקריפשן לא טוב, אולי אנחנו בביטוי הלא נכון, אולי אנחנו מוקמים עם אתר עם טייטל טוב ודסקריפשן, אבל לא בדיוק מכוון לקהל היעד שבדרך כלל הייתי מקדם תחת הביטוי הזה. כן הייתי תמיד מציע לעשות ongoing, תמיד לבדוק את ה-CTR, תמיד לבדוק כמה אנשים נכנסים, זה יכול לשפר פלאים באתר. בנוסף, תקשורת, הדבר האחרון פחות או יותר זה תקשורת, תקשורת ותקשורת, באמת. כי בסופו של דבר, כל דבר שקורה לכם באתר של הלקוח, זה משהו שהוא לא תמיד גם יגיד לכם. הוא פתאום מחליט לפתוח מחלקה חדשה באתר, או פתאום הוא מחליט מחלקה חדשה בתחום שלו בכלל, אולי הוא עושה משהו חדש, יתרחב, הוסיף עוד סניפים, אתם צריכים לדעת את זה, כי זה הדבר היחיד באמת שיגרום לכם גם לעשות את ה-SEO ברמה הטובה ביותר. אל תשכחו על כל זה, גם יכול מאוד להיות שפתאום הוא מפיל עמודים, הוא לא מספר לכם בכלל. לאו דווקא עמודים שאתם מקדמים, אבל פתאום הוא החליט, אוקיי, את העמוד הזה אני לא צריך, והוא מחק אותו. ואם לא תדברו איתו, לא תדעו את הדברים האלה, תמיד תישארו איתו בתקשורת, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, להרים טלפון, מה שלומך, איך האישה וילדים, עשית משהו באתר, אני יכול להגיד לכם שזה עושה פלאים. זהו, מעבר לכל זה, אני רוצה להגיד לכם שאל תשכחו שיש יעדים שבגוגל אנליטיקס תמיד שכדאי לשים לב אליהם, לראות המרות, האם באמת עדיין מצליחים להשיג את מספר המרות שהוא השיג עד עכשיו, להשוות לחודש שעבר, להשוות לשנה שעברה. מאוד חשוב תמיד להיות בתקשורת גם עם הלקוח וגם מה שקורה לו באתר, בתחום שלו בכלל, בכללי, כי בטח הוא יודע יותר טוב מאיתנו, אנשי ה-SEO שלו, ובעצם באמת לעקוב אחרי כל מה שקורה בכלל בתחום שלו. זהו, זה בגדול, אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה. אם יש לכם כל שאלה, אני אשמח לראות גם בתגובות, גם ב-shmulik@vprweb.co.il. עד כאן, אנחנו כאן במשרדי אנגורה, שיהיה לכם המון בהצלחה ונתראה בפרק הבא.